טוב, שלום, אנחנו פרשת וישב. מדוע התורה טורחת לציין שהשיירה שמורידה את יוסף למצרים היא נושאת בסמים, נכועות וצרי ולות? והלא, התורה היא מקצרת ביותר בפרטים שאינם מהותיים. וכי יעלה על הדעת נניח שהתורה היא תציין את הצבע של הלבוש של יצחק בשעה שהוא פגש את רבקה? הלא, אין לדבר סוף. אז כך, יוסף הצדיק, הוא עובר אירוע קשה ומטלטל ביותר. הוא בא לדרוש בשלום אחיו, אהובה, והם מתנכלים אליו לעמיתו, מורידים אותו לבור אשר מים אין בו, והנחשים והקרבים היו בו, אחרי שהם מורידים ממנו את כתונת הפסים אשר עליו, והם נעלמים לאכול לחם. אחר כך הוא נמכר בסכום פעוט לישמעאלים. איך קרה הדבר הזה? יוסף, שהיה נער, בריא ויפה תואר, הוא נמכר ב-20 שקל. זה סכום מאוד נמוך, אפילו לעבד זה סכום נמוך. אלא חז"ל מציינים שחיותו פרחה ממנו ונשתנה מראה פניו לרעה באופן ניכר מכל האירוע הזה. וככה הם אומרים במדרש תנחומה, עברו עליהם ישמעאלים, אמרו לכו ונמכרנו לישמעאלים, הם מוליכין אותו לקצות המדבר, עמדו ומחרו ב-20 כסף לכל אחד מהם 2 כסף לקנות מנעלים לרגליהם. וכי תעלה על דעתך שנער יפה כמותו נמכר ב-20 כסף? אלא כיוון שהושלך לבור מתוך פחד נחשים והקרבים, שבו נשתנה זיו פניו וברח ממנו דמו ונעשו פניו ירוקות. לפיכך מחרו ב-20 כסף בעבור נעליים. בעלי התוספות שלהם פירוש על התורה שנקרא דעת זקנים, הם דורשים פסוק בעמוס, שלכאורה הוא לא קשור בכלל, דורשים אותו על האירוע הזה, על מכרם בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים. מתארים חוויה מאוד מאוד עגומה עבור יוסף. וישאו עיניהם ויראו, והנה אורחת ישמעאלים. בתחילה האחים היו מדברים ביניהם, אמרו לכו ונקראנו לישמעאלים. ולפני שבאו הישמעאלים, הגיעו לשם המדיינים. ואז הם אמרו להם, אתם רוצים לקנות, יש איזה, אתם רוצים לקחת פה איזה עבד או משהו, לא בטוח שהוא חי, תביאו לנו סכום כסף, אם הוא חי, הרווחתם. לא חי, הפסדתם. משהו כזה, עשו מין אימור כזה. בספק אם הוא חי או מת, אף אחד לא ידע. ואז בעוד שהם הוציאו את יוסף מהבור, וגילו שהוא חי, הישמעאלים באו אליהם, ומכרו אותו לישמעאלים, והישמעאלים אחר כך מכרו אותו למדנים, והמדנים מכרו אותו למצרים, פוטיפר. הרי יש כאן 4 מחירות. דרשו ככה במדרש תנחומה, כתונת פסים, השם הצרות שהגיעו ליוסף. פסים, פי, פוטיפר, סמך, סוחרים, יוד, ישמעאלים, מם, מדיינים. עכשיו, בהמשך הפרשה יש סתירה לכאורה. כתוב שפוטיפר הוא קנה את יוסף מאת המדנים. והמדנים מכרו אותו אל מצרים לפוטיפר סריס פרו שר הטבחים. אבל במקום אחר מה כתוב? שהוא נמכר, שהוא נקנה מידי הישמעאלים. ויוסף הורד מצרימה וקנהו פוטיפר סריס פרו שר הטבחים, איש מצרי, מיד הישמעאלים אשר הורידו שם. איך להסביר? אז מבואר בדעת זקנים דבר פלא, שכך היה מעשה. כאשר ראו פוטיפר, הוא תמה ואמר, הוא אמר, מה זה, אדם כזה קעור, כמו המדנים, הוא מוכר אדם יפה? בדרך כלל זה, אדם יפה, הוא מוכר אדם קעור. אז הוא אמר בליבו שוודאי זה לא עבד. לכן הוא אמר, תביאו לי, דרש מהמדנים האלה, תביאו לי ערב שלא גנבתם אותו. הם הביאו את הישמעאלים, והם היו ערבים להם, לכן כתוב מיד הישמעאלים וגם מיד המדנים. בתוך החושך הנורא הזה, כאשר יוסף הוא מועבר כסחורה אילמת מיד ליד,
רגע קטן, אחרי שהוא יצא מאימת הנחשים והקרבים, יוסף הוא מוצא נקודה אחת קטנה של נחמה. הנקודה הזאת היא יקרה ליוסף מאוד, כמו קרן שמש שמבליחה מתוך האפלה, מלטפת ומזכירה את מה שהנשמה יודעת, ומאירה באור חדש את רצף המאורעות הכל כך קשים שהוא עבר. השיירה שהוא ירד בה למצרים היא נושאת בסמים, נכועות וצרי ולות. וליוסף זה לא דבר של מה בכך. בלב המשבר, השם מתברך כביכול אומר לו, אני איתך. אתה צריך להאמין בזה. אם רק תתבונה נכון, אתה תבחין שאני מאיר לך פנים. כל אשר עובר עליך, רק לטובה. מה רבי אבא במדרש, גם כן בתנחומה, והלא אין דרכם של ישמעאלים להיות טעונים אלא אורות ויתרן, אלא ראה מה זימן הקדוש ברוך הוא לאותו צדיק באותה שעה, סקים מלאים בסמים כדי שתהיה הרוח מנשבת בהם מפני ריחם של ערביים. ניחוח הבסמים הזה הוא מעורר למבט נשמתי, שהוא ילווה את יוסף בתוך כל הסיבוכים שהוא יעבור. עם אשת פוטיפר, העלילה שלה בבית הכלא אחר כך, בתוך הארמון של פרעה, הוא ילמד את עצמו להביט על העולם כמקום מושגח, שאין בו מקרה כלל, ועל כל המאורעות שהוא עובר, ועל כל המראות בכלל, כציור אלוהי. אפילו בשעה שרוב הנעלמים הם חסרים מהמשוואה שבידו, ילך הזמן והתעלומה תתפענח, ואור השם יציץ מבין החרכים. בשביל שהחלומות של יוסף יתגשמו, השם יתברך הוא רוקם תהליכים כאלה שקצר מבטו בהווה מלהבין אותם. ככה יוסף מבין. יוסף הוא יבחר להביט גם על הקושי הכי מורכב בעין טובה, כמו השקפה מרום דעיית מעוף הציפור. הוא ייתן אמון בתהליכים הארוכים, הוא יתעלה מעל התסכול שמלווה את השטחיות של המבט הנקודתי. אחרי 22 שנה של תלעות, מלא תלעות, שנים רצופות בתלעות, אבל הן גם רצופות בעבודה פנימית גדולה של יוסף, שהוא של הסרת הכעס, של ההקפדה, של המרירות מן הלב. יוסף יאמר ככה לך, ואתה ואתם שלחתם אותי הנה כי האלוהים, וישימני לאב לפרעו ולאדון לכל ביתו ומושל בכל ארץ מצרים. ריבונו של עולם איננו נטל את הבחירה החופשית מהאדם. אדם בידי בני האדם לבחור ברע, ובהתאם הם גם מקבלים את העונש על המעשים שלהם. אבל לעולם אין בידי בני האדם להפקיע את השליטה על ההתרחשות ההיסטורית מידי ריבונו של עולם. זה לא. לכן הרמח"ל באריכות גדולה מבאר בספר דעת תבונות, שאפילו דרך הבחירות הרעות של בני האדם, ריבונו של עולם מקדם את השתלמות העולם למגמת התיקון. קל לראות את הדברים האלה לאחר מעשה, אחרי שחלומות יוסף כבר התקיימו, ומתברר למפרע שכל המאורעות האלה הם נצרכו למגמה הכללית של יצירת עם ישראל במצרים, של וכל מה שמתיילד מכך. אבל אנחנו צריכים ללמוד משהו מיוסף, שהוא בתוך הוא ללמוד ממנו לנסות להריח את הבשמים האלוהיים אפילו בתוך סיבוכי החיים, אפילו בתוך ההסתרה הכי גדולה. ניחוח הבשמים זה הנחמה של נוכחותו התברך שמורגשת בחיינו כעת. הנחמה הזאת היא תומנת בחובה את האמונה שאור הישועה בביאת המשיח הוא קרב ובא. שבת שלום.